שתי פרשיות על לשון הרע. לעומת זאת שלפעמים מצווה ארוכה מאוד, כמו שבת, כמה פסוקים. מתוך כך אנחנו מבינים ששמירת הלשון זה דבר מרכזי בחיי האדם. רבינו הרב צבי קוק בישיבת מרכז הרב נתן חופש לכל אחד ללמוד כאוות נפשו, יוצא מן הכלל אחד, מרבע לאחת עד אחת ורבע, חייבים ללמוד חפץ חיים ושמירת הלשון. פעם אמרה הרבנית ביציה אחותו לתלמידים, מה עשיתם לו? כבר כמה ימים הוא צם. אפשר לסגור את הדלת כי יש רעש בחוץ. הלכו התלמידים לרב סעודה, אמר, אני ביקשתי שילמדו ולא לומדים. כתוב, מי שיש לו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אם דבריו לא נשמעים, סימן שאין יראת שמיים. אז אני עושה תשובה. עכשיו שומעים? קלקולים בין אדם לחברו. שפיכות דמים, שבועת שווא, גם גילוי עריות. הורס את המשפחה של הזולת וכן הלאה. גסות רוח, גאווה, גזל, צרות עין. אבל המרכזי זה לשון הרע. בגלל לשון הרע יש כל אלה וכל אלה גורמים לשון הרע. כי תבואו אל הארץ, אל ארץ כנען, אשר אני נותן לכם לאחוזה, וכולו וכולו. כלומר, זה תנאי שנוכל להחזיק מעמד בארץ. כידוע, בית ראשון נחרב בגלל עבירות חברתיות. שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות וגם שמיטה. שמיטה זה חברתי. שפיכות דמים זה חברתי. גילוי עריות גם. הורס את המשפחה של הזולת. וגם עבודה זרה. עבודה זרה זה לא רק טעות מטאפיזית. עובד עבודה זרה הוא אדם רע. הוא אדם מושחת. עבודה זרה נותנת לגיטימציה לכל נטיית לב האדם. יש אליל כזה, אליל כזה, אליל כזה. חז"ל אומרים, איך זה? בצבא של דוד היו צדיקים, אבל נפלו במלחמות. ובצבא של אחאב היו רשעים. וניצחו במלחמות. תשובה, בצבא של דוד דיברו לשון הרע. בצבא של אחאב לא דיברו לשון הרע. קושיה, נכון.
נכון, לשון הרע, לשון הרע, זה חמור. בצבא של אחיו עבדו עבודה זרה. ובצבא של דוד היו צדיקים. אלא חמור לשון הרע, אבל עד כדי כך, עבודה זרה, צדיקים, תשובה. אם עם ישראל הם צדיקים, אבל הם לא, הם מדברים לשון הרע, אז זה הכל שקר וכזב וצביעות. אז הם לא באמת צדיקים, זה כשל חינוכי. הם לא מבינים מה זה צדקות. ובצבא של אחיו, שעבדו עבודה זרה, אבל לא דיברו לשון הרע, זה כשל חינוכי חמור. הם לא מבינים מה זה עבודה זרה. בושה וחרפה. והם לא מדברים לשון הרע. בית ראשון, בית שני נחרב בגלל לשון הרע. אמנם אנחנו רגילים לומר, בגלל שנאת חינם. אבל החפץ חיים בהקדמה מוכיח שזה היינו הך. כי חז"ל אומרים מסכת יומא, דף ט עמוד ב, קל לזכור, ט ב, תשעה באב, לזכור שבית ראשון שלוש עבירות, בית שני שנאת חינם, אומרת הגמרא, ובבית ראשון לא הייתה שנאת חינם. הרי כתוב אנשים שיושבים יחד ואוכלים ודוקרים אחד את השני בחרבות שבלשונם. שנאת חינם. אומרת הגמרא, לא, לא, לא. רק הפוליטיקאים, לא העם. עד כאן הגמרא. אומר חפץ חיים, תראה, רוצים להביא הוכחה שבבית ראשון הייתה שנאת חינם, ומביא הוכחה שדקרו בחרבות שבלשונם. אם כן, זה לשון הרע. לשון הרע זה ביטוי של שנאת חינם. שנאת חינם, הביטוי הכי קשה זה לשון הרע. בלי זה, זה הורס את המדינה. במדינה שלנו, לצערנו, יש עדיין משחק תפקידים. צנעת הפרט, אסור לספר, שושו. זכות הציבור לדעת, לספר את הכל. אז תחליטו חבר'ה, צנעת הפרט או זכות הציבור לדעת? תלוי מי. אם זה אדם שמערכת התקשורת והמשפט מוצא חן ביניהם, צנעת הפרט. אם זה אדם שהם לא אוהבים, אז הכל פתוח. זכות הציבור לדעת. צריך תיקון. תמיד צריך צנעת הפרט. ואם אתה בטוח שזכות הציבור לדעת, תשקול אלף פעמים. כמו הרב אומרים לו, מותר לחלל שבת, חולה, מסוכן. שובר הרבה את הראש. באמת, בטוח, עם פתרון אחר. אז אנחנו מבינים שקיום האומה תלוי בזה. זה גם דבר הגיוני. במקרה סיפרתי בארוחת צהריים שברומא העתיקה מי שדיבר, הוציא דיבה, היו מגלים אותו למקום אחר. ואל תחשדו ברומאים שלמדו חפץ חיים, אלא הבינו שזה הרס החברה אם כך אנשים מדברים. הרמב״ם אומר, זה דבר ניסי, צרת, זה לא מחלה רעילה, זה לא מנהגו של עולם, זה אות ופלא. להזהיר אנשים, היזהר, אתה מטריל לדבר לשון הרע. זה חסד לבן אדם.
בהתחלה, בדרגה, צרת הבית. לא עוזר צרת הבגדים. לא עוזר צרת. לצערנו, מצריך לומר, בימינו אין צרת. זה לא יעזור. אנחנו יותר מדי שקועים בזה. אפילו יש צרת, ונמצא תירוצים, נמצא הסברים, נמצא בלי סוף דברים. לכן הפסדנו את העזרה הזאת. אבל אנשים גדולים, אין סליחה וכפרה. משה רבינו דיבר לשון הרע עם ישראל, מה הוא אמר? והם לא יאמינו לי. הנה, ידו מצורעת. מרים דיברה לשון הרע על משה רבינו. מה היא כבר דיברה? למה הוא? למה הוא פרש מאשתו? אסור לפרוש מאשתו. אמנם הוא קיבל הוראה אלוקית מיוחדת, שובו אליכם ואתה פה עמוד עמדי. והיא הצילה אותו ממוות. והיא דיברה רק עם אחי הקדוש ועוד כל מיני תנאים שמונה הרמב״ם בסוף הלכות תומת צרעת. וכל זאת אסור היה לה לדבר. היא רואה משהו לא תקין אצל משה רבינו, אפשר לשאול אותו ישירות. אולי לא, יש אנשים שאפשר לדבר איתם. כתוב מיד אחר כך. ואין כאיש משה אדם ענב בכל הארץ. הוא ענב. אפשר לדבר איתו ישירות. למה היא מדברת עם אהרון? זוכור מרים. זוכור את אשר עשה השם אלוהיך למרים. אם למרים, אז איפה אנחנו? הדלים והמסכנים וכולו וכולו. האדם, הגדרה, האדם המדבר, ספר הכוזרי. אמנם אצל הפילוסופים מחלוקת, האדם החושב או האדם המדבר. זה לא לגמרי סותר, כי כדי לדבר צריך לחשוב, אני מקווה. וכדי לחשוב צריך מילים של דיבור, נכון. אנחנו אומרים, האדם המדבר, הגדרה. ולא האדם החושב, כי הדיבור הוא חברתי, הוא קושר בין האנשים, הדיבור. בתורה כתוב ששבע מצוות נוח, ואחת מהן בפסוק. ויצב השם את האדם לאמור. במינה לאמור, גילוי עריות. איך במינה לאמור, גילוי עריות? כי לפעמים אדם מדבר עם אישה שאינו שלו, זה גילוי עריות של הדיבור. עם אישה שהיא לא שלך, אתה לא יכול לדבר בכל צורה שתהיה. אפילו בגמרא כתוב, בקידוש עין. אל תאמר שלום לאישה. כל באישה ערווה. מה כל באישה ערווה? שלום. אומר הרשב"א, תלוי איך אתה אומר שלום. שלום? בסדר. שלום! ככה אל תדבר לאשת חברך. תלוי בניגון. לאמור? זה עבודה זרה. זוכרים את הבן אדם. קידוש שין סוף פרק ח'. הוא חולה על אישה אחת. אמרו הרופאים, אם הוא לא בא עליה, הוא מת. שואלים את החכמים, אמרו שימות. לא מתרגשים. חזרו הרופאים, אמרו, אם הוא לא רואה אותה ערומה, הוא מת. אמרו החכמים, שימות. חזרו הרופאים, רופאים פרוידיאנים כנראה, אם הוא לא מדבר איתה מאחורי הגדר, הוא מת. אמרו החכמים, שימות.
אל תדאגו, הוא לא מת. הוא עשה תשובה, וזה יונתן צוציטה, שאחר היה תלמיד של רבי עקיבא. מה יש לדבר מאחורי הגדר? זה נקרא בעברית מדוברת, סכנש. אל תשתכנש, אל תעשה סכנש, תשתכנש עם מי שאת חברך. תשתכנש עם אשתך. זה הקשר ביניהם. פעם החזון איש, מישהו שאל אותו, למה לדבר עם אשתו? הרי כתוב, אל תרבה שיחה עם האישה ואשתו אמרו. הוא אמר, חוץ מן השנה הראשונה, בשנה הראשונה צריך השתדלוס של היסחברוס על ידי דיבור. אחד משתתפים אמר, אני כבר נשוי כמה שנים. אמרו לו, אתה נשארת כיתה. עוד לא דיברת. זוג בא אל היועץ נישואין, כן, מה הבעיה? בעלי לא מדבר איתי. למה אתה לא מדבר איתה? לא נכון, אני מדבר. אפילו הבוקר שאלתי אותה, הכנת סנדוויץ' ליוסי? אז היא דיברה, זהו, נקרא לדבר. אישה חוזרת מהעבודה עצובה. איחרתי לאוטובוס, ונאספו בי בעבודה. אז מחר אל תאחרי לאוטובוס. אידיוט. היא לא יודעת את זה? צריכה בית. כואב לי הראש. יש אספירין פה בארון. אידיוט. היא לא יודעת שיש אספירין בארון. אבל לא לבוא בטענות אל הגברים שהם לא דברנים. זה לא פייר. כי 9 קווים, שיחה, ירדו לנשים. קו אחד לגברים. ועם הקו הזה האחד אתה עוד בא בטענות שהם לא מדברים. מעניין. איש, יש לו תאונה, הוא לפעמים נפגע מרכז הדיבור, שהוא מעל האוזן. ואז הוא מגמגם, הוא מסתבך. אישה נפגעת אותה תאונה, הראש משתחזר. כי רואים בה, איך קוראים לזה, אלקטרו-אנצפלוגרם. האיש הוא מדבר ממרכז הדיבור. האישה היא מדברת מכל המוח. כל המוח שותף. אז נפגע הדבר הזה. יש עוד הרבה. אם כן, אדם צריך לדבר עם חברו, דברים טובים, וכל וחומר עם אשתו, עם הילדים. האדם המדבר, ולא לדבר לשון הרע, ולא לדבר גילוי עריות, וכן הלאה וכן הלאה. הדיבור הוא כוח עצום שיש לאדם, עצום. לא טוב ולא רע. המדבר לשון הרע, אומרים חז"ל, כופר בעיקר, כופר, ביקוירס. לא לשון הרע, שקול כשפיכות דמים עבודה זרה גילוי עריות. אם כן, אנחנו מסכימים. אדם כי ימוד, בואי, אדם. אתה בן אדם או לא בן אדם? אם אתה בן אדם, שמור על לשונך. הגויים, זה רחוק, רחוק מהם כל הדברים האלה. יש אנשים מדברים לשון הרע על צהל, זה לא נגמר. זה מחלה ממש. פעם אמרה לי אישה, אנחנו קבוצת נשים, ויש לנו חברה חולה. בשביל החברה הטובה הזאת, קיבלנו על עצמנו לא לדבר לשון הרע שעה ביום. אם היית יודע כמה זה קשה, שעה ביום.
40 יום, שעה ויום. זה הורס לנו את הספונטניות. לא. זו ספונטניות חולנית. זה לא נכון. כמו שאומר הרמב״ם, שנת רבקים פרק ב', אדם, הוא עושה עבירות, מרגיש טוב. עושה מצוות, מרגיש רע. כי הוא חולה נפש. לא חולה נפש במובן הפסיכיאטרי, במובן המידותי. החולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר. הבריא תואם את הדג מתוק, את השועית, את האורז. למה לא גמרתם פה? אצלנו כשלא גומרים לא קמים. לא תקבלו דבר אחר. טוב. זה בסדר. אם כן, מה דיברתי? שכחתי. תואם את המר מתוק ואת המתוק מר. אם כן, קלקל את הספונטניות. צריך לקלקל, לתקן את הספונטניות. הנחש. נדבר לשון הרע. מי הנחש? אגב, חז"ל אומרים, הנחש הזה היה נחש גדול. היה גבוה כמו גמל. איך קוראים לגמש כזה? אנקונדה, נכון? יש כזה דבר. נחש ענק. והקדוש ברוך הוא צוחק על הנחש ועל רוחבו. כלומר, על הנחש רחב מישהו. רמב"ם מורה נבוכים, תחילת פרק חלק ב', שם הוא מסביר כל הפסוקים לפי הסדר. ומי שדיבר, זה לא הנחש, זה הרוכב. מי זה הרוכב? כולם יודעים, היצר הרע. ומי זה הנחש? הדמיון. היצר הרע. בלי שאדם יש לו דמיונות חולניים, הוא לא יכול לעשות כלום. אבל דמיון אומר לו, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר. על פי זה, אפשר להבין, היום נקצר, איגרת הגר"א. כידוע, הגר"א כתב את האיגרת הזאת לאשתו, כאשר הוא עלה לארץ, אלא מסיבות שאיננו יודעים, באמצע הנסיעה חזר. וכמובן, נסע לא לחזור, וגם אשתו לא להצטרף אליו. אז אי אפשר, היה בלתי אפשרי. הנה, לא תדאגו, אל תצטערו כלל. הנה אנשים נוסעים על כמה שנים בשביל ממון, אני נוסע על ארץ הקדושה וכו'. ובספר הזה תמצית גדולה של הדרכות מוסריות. אלא לשון הרע הוא מזכיר 16 פעמים. אחד, הכל יביא במשפט על כל דיבור ולא נאבד אפילו דיבור קל. שתיים, לכן אני מזהירך שתרגיל בכל היותר לשב יחידי, כי חטא הלשון על כולו. כלומר, לא להקשות קושיות על העברית, כן? אם כשאת נפגשת עם חברות את מדברת לשון הרע, תשבי לבד. שלוש, אלו דברים שאדם אוכל מהם, ולשון הרע כנגד כולם. ארבע, כל, זה קהלת, כל עמל אדם לפיו. עמלו, שיפוטו, טוב או רע, לפיו. זה שיש כך. פעם בא רב מאמריקה אל רבנו הרב צודה, אמר לו משהו. הוא ענה, אני לא שומע. טוב, הוא זקן, זה בעיות אוזניים. אז הוא הרים את הקול. אני לא שומע. הרים עוד יותר את הקול. אני לא שומע. צעק עליו. בסוף תלמיד ריחם עליו. לשון הרע, הוא לא שומע. יש לו בעיות אוזניים.
ארבע, כל אדם מכיר. חמש, מה אומנותו של אדם בעולם הזה ישים עצמו כאילם? מה אמר חז"ל? אומר, מה, אילם? הרי יכול לדברי תורה, תלמוד לומר, צדק תדברו. לדבר, דברי צדק, דברי יושר, דברי תורה, זה כן, ודברים אחרים, תהיה אילם. סיפר לי, האבא של אשתי, שסיפר לו, בן אדם, שביקר אצל החפץ חיים, הוא חשב, מנזר שתקנים. לא, החפץ חיים דיבר נונסטופ, ולא רק על תורה, גם עם עניינים של עם ישראל, ענייני ציבור, אבל לא אמר מילה אחת של לשון הרע. וידביק שפתותיו כשתי ריחיים. נדביק. חז"ל אומרים, תראה כמה יש חומות עד שהדיבור יוצא. שפתיים, שיניים. ביוונית עתיקה, שאני לא למדתי, ברוך השם, היו אומרים, אילו מילים פלשו דרך חומות שיניך. שבע, דברים אסורים, דיבורים אסורים, כגון לשון הרע וכו'. שמונה, לא נאבד אפילו דיבור אחד שלא נכתב. כל מילה שאתה אומר, זה רשום. וביום הדין שואלים אותך. תשע, וכן שאר הדברים, לשון הרע ורכילות וכו'. עשר, כל שלא ידברו דברים בטלים חס ושלום, לבנות, בנים, וכל שכן, חס ושלום בלשון הרע וכיוצא בהם. הרשע יודע בעצמו, וזה כל האדם. לא יניח לו לחפצו, במתג ורסן אדיו לבלום, רסן, מתג. ועד יום מותו צריך אדם להתייסר, ולא בתעניתים וסיגופים, רק ברסן פיו ותאוותו. וזהו התשובה. אתה לא צריך צומות, אתה לא צריך תעניתים, תעניות וסיגופים. רק אל תדבר לשון הרע. אנשים אמרו, תראה מה שקרה בבני ברק וזה, אולי נצום. הוא רוצה לצום, שיצום. אבל לפי הגר"א יותר טוב לא לדבר לשון הרע. לאין ערוך. 12. כל רגע ורגע שאדם חוסם פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז שאין מלאך ובריאה יכולים לשער. מזכיר לי משהו. דוד יונתן, החברים והי הידיעה, בפרק יבוד, אהבה שלא תלויה בדבר. למה דוד אהב את יונתן? זה לא השאלה. יונתן הציל אותו. יונתן הסתכן בשבילו, כמעט חטף חנית. יונתן ויתר על המלוכה בשבילו, כי הוא חשב שהוא מלך יותר טוב. חז"ל אומרים, אין אדם ענב כמו יונתן. ודאי אדם כזה, מאוהבים בו. אבל למה יונתן אהב את דוד? אולי הוא ראה? לא. בפעם הראשונה שהוא ראה אותו, הוא התאהב. אחרי שדוד הרג את גוליית, אמר שאול, בן מי זה ההלם? אני דוד מן ישי עבדך. ויקחל אותו לדבר, ותדבק נפש יונתן ונפש דוד. מה הוא כבר אמר? אני דוד בן ישי עבדך. מה זה אומר? מה? אבל הוא הרג את גוליית. גם יונתן היה גיבור. זוכרים, התחבא מאחורי סלע, חיסל לבד גדוד שלם. אבל ולא כתוב, ויהי בשוב דוד מהרוג את גוליית ותדבק נפש יונתן ודוד. אלא, בן מי?
אני, דוד נשאר לך. ויקחל אותו לדבר, הוא אמר משהו, ותדבק נפש דמרת. תשובה. השאלה של שאול, בין מי זה האלם, לא הייתה שאלה תמימה. הוא הכיר היטב את האלם, כי שאול הייתה לו מחה שחורה, והאלם היה בא לנגן, בקביעות. ושאול כל כך העריך אותו, ששם אותו אחרי על ביתו. כלומר, הוא גם היה מנגן, וגם כזה אחראי, שר. הוא ידע טוב מאוד מזה. היה צריך לרוץ, לחבק אותו, לנשק אותו, למנות אותו, ממם, להציע לו את ביתו אם ביתו רוצה. במקום זה, ואין מי זה הלם? כי שאול נעלב. הוא לא הרג את גוליאת, אלא דוד. אז הוא שידר זלזול, ואין מי זה הלם? עמד שם יונתן בלחץ אטומי. הרי באותו זמן דוד כבר הומלך, נמשך למלך על ידי שמואל הנביא. אלא הוא חיכה בסבלנות. אם היה רוצה, היה אומר בתמימות מעושה. מעושה ומעושה. אדוני המלך לא מכיר אותי. הרי המערה השחורה של שאול, זה היה הסוד הכי כמוס במדינה. כבוד המלך לא מכיר אותי. הרי אני בא לנגן. או אפילו שתי מילים. אני המנגן. מיד כולם היו מתעניינים, מגלים שיש לו מערה שחורה, כיסא שאול היה נופל, כיסא דוד היה עולה. קוראים לזה בחפץ חיים, לשון הרע ברמאות. ובתמימות אני בא לנגן. עמד שם יונתן, אכל את עצמו, ודוד אמר, אני דוד בן ישי עבדך. סטופ! הוא לא אמר אני מנגן, ויקחל אותו לדבר. הוא הפסיק לדבר, הוא שתק. ראה יונתן מי זה הבן אדם הזה. וכל החייו, דוד לא הדליף את הסוד הזה. אבל בשביל שאול רדף אותו, להרוג אותו וכו'. חסם פיו. כל זה נזכרתי. כל רגע ורגע, בשם מדרש, שאדם חוסם פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז, שאין מלאך ובריאה יכולים לשער. 13. אוי למי שממית עצמו בשביל דיבור אחד. 14. בעיקר, שלא תדבר, הוא מדבר בגוף שלישי אל אשתו, שהיא לא תדבר. שלא תדבר בשום אדם בשבחו, וכל שכן בגנותו, בשבחו אחר כך גולשים. אבי בית הכנסת, יותר טוב שתתפללי בבית, כי בבית הכנסת אי אפשר להינצל ולשמוע לשון הרע. נשים מדברות לשון הרע. לא, לא, לא בתי כנסת שלכם. אז, 15, העיקר לזכות לעולם הבא בשמירת פיו. 16, כי הפה קודש קודשי. שוכננו, נכון? שוכננו. חבר שלי הוציא איגרת אגרא, חבר זכרונו לברכה. וכל פעם שכתוב שמירת הלשון, הוא סימן בכחול. שלא תחשדו בי שחיפשתי. טוב, נזכה כולנו לשמירת הלשון. אגב, מחירת חמץ, מי שימצא את הטפסים, אנא יודיע לי. אם לא, יש עוד פתרונות הלכתיים, גם בלי הטפסים. לא... לא ללחץ, מי שחתם זה בסדר. אבל יותר טוב שיהיו. אז אם אתם מוצאים אותם בבלגן, תעבירו לי משם. אבל לא להיכנס ללחץ.